גילי שנר, שלום לך. שלום, היה. היום אנחנו לא נדבר על ההנחיות שמחכות לאזרחי ישראל, דיברנו עליהן מספיק, היום אנחנו עם קצת פרספקטיבה. נכון. אתה מביא לנו תיעוד די נפלא של הנחיות ההתגוננות בשנת 1967. אמת, אני רוצה להראות את ההבדלים, להראות מצד אחד שהרבה מאוד דברים נשארו אותו דבר, מצד שני לראות את ההתקדמות הרבה שעשינו בתחום הטכנולוגיה, האיום גדל, המיגון, לראות את השוני במיגון מאז. עכשיו נגיד שאנחנו רואים כרגע על המסך פוסטרים שפורסמו כבר בשנות ה-40, אבל הפוסטר שאתה מביא לנו של הנחיות ההתגוננות הוא משנת 67, מכניס אותנו לכמה שנים של באמת, שבהן הייתה התגוננות רבה. זה נראה קצת קטן, אבל חשוב לראות שמה שכתוב שם. א', כתוב כאשר יש התקפה, אנחנו נכנסים למקלט. נכון, אבל בגלל שרצינו לשמוע גם את ההנחיות בצורה ברורה, אז הבאנו מישהו שיש לו כל סמכותי אפילו יותר משלך. נעזרנו, נכון, קשה מאוד למצוא, נעזרנו בצבי סלטון, קריין כאן חדשות בכאן רשת ב'. בואו נשמע את הנחיות ההתגוננות כפי שהן הוקראו בשנת 67. בהישמע אות אזעקה, אם הנך בבית, כבה כל אש, גז ומאור, סגור ברזי מים, רד מיד למקלט או מצא מחסה קרוב. אם הנך ברחוב, יישמע להוראת הפקח. אם הנך במכונית, העמד את המכונית בצד. אם אתן בבית הספר, יישמעו להוראות המורה. במקרה של מתקפה ללא אזעקה, פול ארצה, לא מול חלונות פתוחים, הלט פניך בידיך. לא מאוד שונה. אז אני רוצה להגיד, הרציונל הוא אותו רציונל, להקטין את הסיכוי להיפגע, להגיד, באותה תקופה האיום היה שונה, היה בעיקר מטוסים שתקפו, אני זוכר מ-67 בתור ילד, שאבא שלי שהיה מנהל הכפר, היה צריך להפעיל מנואלה עם האזעקה, להודיע שיש מטוסים מעלינו, ושתי דקות אחרי זה הם מפילים את הפצצות, ואנשים צריכים להיות לשעות בעצם בתוך המקלטים, אבל אנחנו היום ביכולת בעצם לתת מה שנקרא התראות הרבה יותר מדויקות, והרבה יותר זמן לקראת, על מנת לתת הגנה לציבור. הדבר השני מאוד שהשתנה זה בעצם הממ"דים. החלטה מ-92 של השר ארנץ, שבעצם מאז בנו 45% מהציבור כבר יש להם ממ"דים בבתים, שזה שינוי מאוד מאוד דרסטי, במקום שכולם יהיו במקלט, כל אחד עם הממ"ד הפרטי שלו. אבל בכל זאת, בגלל שגם ככה רצינו לחזור לתמונות האלה שאנחנו רואים על המסך של הישראלים שמוצאים את עצמם במקלטים באותן שנים, גם 67, גם 69 וגם עד 73, תיעודים ממהדורות מבט לאורך השנים של האזרחים הישראלים שמוצאים את עצמם במקלט. עכשיו הילדים שלי יושבים בתוך המקלט. זה מתבלבלת, אין בעיות. זה שחקנית העתיד. אלה מקלט מלון. יכולה לצאת? אתה מוכן להתחבות משהו? אני רואה אבל שהמקלט הזה הוא ריק לגמרי, שאין בו שום ציוד למשחק. היה בו ציוד, אבל הילדים כנראה שנמאס להם לשחק כאן, ולהחזיר את הציוד הביתה. אותה חוויה בערך. חוויה דומה, הרציונל הוא תמיד אותו דבר, להקטין את הסיכוי להיפגע, וכמו שאמרנו ב-67 וב-48, ששומעים את ההתראה, נכנסים למרחב מוגן, אז לא היה זמן ההתגוננות, אבל היום אנחנו נותנים את הזמן ההתגוננות, וזה הדבר שמציל חיים, הציל אז והציל היום. האיום השתנה, הצורה שאנחנו נותנים את ההנחיות השתפרה, אבל הדבר החשוב שנמשיך להקפיד על ההנחיות, ונקווה שהנכדים שלי בעתיד לא יצטרכו להשתמש באותם מקלטים. מואב, אנחנו בסוף מדברים על שנים שהיו שנים מאוד מתוחות, ממש מין פחד קיומי כזה, שאולי רק לפני שנתיים התחלנו להבין מהו. כן, גילי, בן כמה היית ב-67? הייתי ילד קטן, בכיתה ד'. אז אתה זוכר. בהחלט. תשמעי, אני אגיד לך משהו מאוד מאוד שונה בין היום לאז. ב-67, במיוחד בתקופת ההמתנה לפני 6 הימים, הייתה תחושה שיכול להיות שכל עסק פה הולך להיגמר. גייסו תיכוניסטים לחפור קברים. גייסו ילדים בי"א, וגייסו תיכוניסטים, חפרו קברים, כי אמרו שהולכים להיות פשוט המון הרוגים. אני חושב שבמובן הזה משהו בסיסי השתנה בתודעה שאת יוצאת איתה בבוקר. את כבר לא חושבת שעוד רגע יהיה פה פצצת אטום ותשמיד את כולנו,
ודבר שני, תשמעי, אפילו אנשים מהשכבה שלי פחות או יותר, אני יליד 74, גדלו בצפון, בתוך מקלטים, הבתי ילדים, זה היה לידה משותפת, הבתי ילדים היו בתוך מקלט, לילה, כאילו, הם היו עוברים לשם, ושם הם חיים, במשך חודשים באצבע הגליל. אז אנחנו לא מכירים, למזלנו, אנחנו קצת במקום אחר. ודבר אחרון, יש לי בשבילך הצעה לאייטם למחר. האמריקאים, בתחילת המלחמה הקרה, שנות ה-50, כבר היה טלוויזיה, היה להם תשדירים כאלה של איך להתגונן, duck and hide. היו מראים ילדים בבית ספר, שאם פתאום יש פצצת אטום, כי כולם חשבו פצצת אטום רוסיה, ברית המועצות, מראים להם איך הם מצטטרים מתחת לשולחן, בכיתה, בשיעור. אז את יודעת, גם האמריקאים, המבוגרים ביניהם, יש להם איזה זיכרון קולקטיבי של הדבר הזה של להתגונן מפני איזה הפצצה. עכשיו, כשמדברים על דברים שלא השתנו, זה גם התודעה, זה גם, כמו שאמרת, העיקר של ההנחיות, אבל גם מה לעשות, הביקורת על כך שבסוף העורף, יוצאים למלחמות כאן והעורף הוא לא תמיד מספיק מוכן, וכך זה נשמע בשנת 74 במהדורת מבט, בכתבה שעסקה בדוח מבקר המדינה שפורסם בנושא הזה. מבקר המדינה בדק לאחר המלחמה שורה של נושאים הקשורים בשעת חירום. היה צריך להקדיש לנושא הזה עוד הרבה יותר מאמצים ממה שאנחנו עושים. במילים אחרות, המערכת הביטחונית לשעת חירום האזרחית אינה ערוכה לדעתך מספיק כפי שראוי שהייתה תהיה? אינני בטוח אם היא בכלל יכולה להיות ערוכה אי פעם באופן מושלם, אבל כל שיפור הוא יותר מרצוי. עוד דברים שלא משתנים. אני חושב שבתחום העורף בהחלט עשו הרבה מאוד שינויים מהותיים בהגנת העורף. תמיד יכולים להיות דברים שצריך להשלים, אבל אנחנו עם עורף חזק. אני חושב שהלכידות של החברה הישראלית זה דבר משמעותי שגם נשמר לאורך השנים, והוא הצד החזק שלנו. גילי, מואב, תודה רבה לכם. אנחנו נצא עכשיו להפסקה אחרונה, ממש 2 דקות.